יאללה, מביך. זה סיפור על איזה שניים, בוא נרים איתם לחיים, נעשה להם קצת בושות. היא הייתה במסיבה ואולי קצת שיכורה, הוא ידע שזה צריך לקרות. בוא נשנה את האווירה כי אנחנו לא בלוויה, ועכשיו כולם לרקוד. אם פעורים תעשה, המרוקו עולה, תיזהר כי אתה תחטוף. איך היא אוהבת את אופירי, והוא אוהב אותה, והיום הם יעשו ילדה. הוא קורא לה נטיק נטי, היא קוראת לו לולי לול, ומחר הם יאמצו חתול. אני אומר לכם, מחר הם יאמצו חתול, היא לא רוצה אוגר. מחר הם יאמצו חתול, כן כן כן, מחר הם יאמצו חתול, אבל נטע לא רוצה חתול. אופיר הדליק את נטע, כנראה שהיא כועסת, הוא נתקע בעבודה ואין לו זמן ללכת. לפחות אז דיית קולה, היא לא מוותרת. מה עוד לא הבנת שיש לי בורגר על הרשת? כשהוא מגיע וואי וואי וואי, אז היא מתרגשת. איי איי איי, לא מדבר אליה רב, לא מדבר אליה שיר, תדבר איתה איך שהיא אוהבת את אופירי, והוא אוהב אותה, והיום הם יעשו ילדה. הוא קורא לה נטיק נטי, היא קוראת לו לולי לול, ומחר הם יאמצו חתול. אני אומר לכם, מחר הם יאמצו חתול, היא לא רוצה אוגר. מחר הם יאמצו חתול, היא לא רוצה עכבר. מחר הם יאמצו חתול, והיא דשא. אבל נטע לא רוצה חתול. אופיר תקשיב לי טוב, אני אספר לך על נטע. לא מעשנת, לא שותה, לא משחקת סנוקר, איזה קטע. תמיד חושבים כולם שהיא ילדה שלשום מרוסיה. שמתי 100 ש"ח בצ'ק, רק מקווה שלא תגיד לה פמיניזם מעיף אותי, ורפי רשת מטריף אותי, ואדישות, ומקיף אותי, רק להסתכל מהצד, רק להסתכל על איך שהיא אוהבת את אופירי, והוא אוהב אותה, והיום הם יעשו ילדה. הוא קורא לה נטיק נטי, היא קוראת לו לולי לול, ומחר הם יאמצו חתול, מחר הם יאמצו חתול, מחר הם יאמצו חתול, מחר הם יאמצו חתול, אבל נטע לא רוצה חתול. לא לא כן כן, לא לא כן כן, לא לא, אולי, מחר, אולי, היום, אולי, שלשום, טוב נו, היום, בא לי ללכת לבופה, אני נורא צמא. חם לי. אני אביא לך.